מצוין. זהו, אנחנו מוקלטים. יופי, נהדר. שלום תודה. לכם. אני שמח וגאה להתחיל את המפגש שלנו הראשון השנה של הסמינר המחלקתי, של המחלקה לספרות עם ישראל, לשנת תשפ"א. הסמינר שלנו השנה עוסק בכתיבה, כתיבה ספרותית וכתיבה על כתיבה. כתיבה של מחקר, כתיבה ביקורתית, עריכה, ובעצם הדבר הזה מזמן לנו את האפשרות לארח פה איתנו יוצרים, סופרים, משוררים. לפני שאתחיל במפגש של היום, אני רק רוצה להודות ליוזמת המפגשים הללו, ראשת המחלקה שלנו, פרופסור רויטל רפאל ויוונטה, ולרכזת המחלקה ענבל דהן, ולדוקטור ענת אדרת, רכזת המדור ליידיש במחלקה שלנו, על הארגון ועל ההפקה וההפצה של המפגש. האורח שלנו היום, כפי ששמתם לב, הוא הסופר אלי אמיר, שאנחנו מתכבדים לארח אותו, זו השנה השנייה כבר ברצף אצלנו. אני רוצה לפתוח את השיחה איתך, אלי. קודם כל, שלום לך. שלום, שלום, שלום רב. אני רוצה לפתוח את השיחה איתך, בוודאי שמתם לב שלאלי יש כעת זיפים של זקן על הפנים, ונתבשרנו לפני כשלושה וחצי חודשים בצער על הפטירה של אחיך הצעיר, הרצל, חבר קיבוץ עין גדי, שנפטר מקורונה, כן, לאחר שהוא נדבק אחרי אשפוז בבית חולים, מאיזושהי סיבה אחרת. הרצל נזכר ברומן נער האופניים, כבן הזקונים של המשפחה, היחיד שנולד בארץ, הצבר היחיד, כן, בנער האופניים נאמר, באיזושהי אירוניה, שנולד בישראל וקיבל כאן פוליו כחול לבן. והמשפט הזה הוא משפט מצמרר, כי הוא קיבל גם קורונה כחול לבן, ולצערנו הלך מאיתנו בטרם עת. אלי, תרצה לומר כמה מילים לזכרו, ככה בתחילת השיחה שלנו? תשמע, הוא היה אהוב המשפחה, הילד הזה, וחרף הפוליו שלו, אני רק אספר סיפור קצר אחד, הוא בא אליי יום אחד ואומר לי, אלי, אני רוצה להתגייס לצבא. ואני מפחד שלא ייתנו לי. תפעיל את הקשרים שלך. הלכתי אז לאחד מראשי האגפים הכי חשובים במשרד הביטחון, ואמרתי לו, יש לי לך בקשה ענקית, אחי, כך וכך, הוא פגוע רגל מהפוליו, אבל שאיפת חייו זה להתגייס לצהל. גייסו אותו לצהל. ואמר לי, טוב, אלי, תן לי את הפרטים, ואני אדבר עם ראש אקה. הלך לראש אקה, חזר אליי אחרי המים, אמר לי, אלי, גייסו אותו. לא היה מושב מהרצל, כשהוא שמע שמגייסים אותו, והצטרף לגרעין, אז היו גרעיני נחל, שעלה לקיבוץ עין גדי. הגיע לעין גדי, בעין גדי מצא את אסנת, קיבוצניקית מהצפון, הקימו משפחה, הולידו ארבעה ילדים לתפארת עם ישראל, והבחור הזה עשה דברים חשובים מאוד בקיבוץ, הוא היה אהוב על כל מכריו. זהו. והכאב גדול. אנחנו מסתפקים בצערך, אלי. תודה. הרצל, אפשר להגיד שאולי הוא גם קצת אתה, או משהו שרצית להיות, צבר, חבר קיבוץ, מן המניין. אמת. ואולי לא פחות מזה, לא, הוא לא הבן הבכור. כן, תמיד נכון. תמיד רצית להיות לא הבן הבכור, ומה לעשות, אי אפשר. אי אפשר לקבל את זה. כן. כן,
בשיחות שונות עם, עם עיתונאים בקשר למפריע חיונים, נער האופניים, דיברת על היצירה שלך כאיזשהו שיח מתמשך עם המתים, מין אחריות, מין עול כזה שרובץ עליך, שאתה צריך לייצג אותם, אתה צריך להשמיע את קולם. וזה מתחבר אצלי לכך שאתה נולדת בן בכור, היית ילד הורי שדאג להורים כמו אבא, ובעצם לא כל היצירה שלך, אתה לא יכול להימלט מהצורך הזה לייצג, לייצג ייצוג קולקטיבי, את העדה, את עדות המזרח, את העם, את הצורך בשלמות העם ופיוס עם עמים אחרים. האם לפעמים לא מדגדג לך סתם להיות סופר שכותב אומנות לשם אומנות או אומנות לשם שעשוע אסתטי? האם הדבר הזה לא חורה לך, לא מציק לך לפעמים? הלוואי ויכולתי. הלוואי ויכולתי. אני לא יכול, אני שייך לדור מורעל. מורעל. אתה יודע, התחנכתי במשמר העמק. הייתי שם בעליית הנוער 3 שנים. 30 שנה אחר כך אני אחזור לעליית הנוער להיות המנהל הכללי שלה, ללא תקדים. ושם פגשתי את האבות המייסדים. אבל ממש הדור הראשון של האבות המייסדים, האנשים המופלאים האלה שישבו את עמק ישראל ויבשו את הביצות שלו ונלחמו בערבים שהתנכלו להם כל הזמן והצליחו להקים משק לתפארת וחקלאות ותעשייה ומוסד חינוכי והגיעו להישגים לא יאומנו. והאנשים האלה היו ענבי עולם, ענבי עולם. גרו בבתים קטנים מאוד. מטבחונצ'יק היה בכל דירה כזאת. המדריכה שלי גרה בשיכון הוותיקים, אתה חשבת שהיא גרה במגדלי הקירו. אז שתי בתי שימוש בדירה במגדלי הקירו, זו הייתה גודל הדירה. הסתפקו במעט ונתנו דוגמה אישית. והאמינו באידיאלים שלהם, ואני, הרעילו אותי, במובן הכי טוב של המילה. והאמנתי שהשליחות בארץ לא נגמרת עד יום המוות, וגם לא לדורות הבאים. סליחה על הציונות. אנחנו מדינה מוקפת אויבים, שאורבים לנו יום יום לחסל אותנו. וכל יום קם עמלק חדש. עכשיו פתאום איראן. מה יש לאיראן איתנו לעזאזל? מה עשינו לאיראן? ותראה מה איראן עושה כדי לחסל את מדינת ישראל. מקיפה אותנו מכל העברים. ותקופה קצרה שאנחנו נרדם בשמירה ברחת פלסטין. הלכה ישראל, לא יקום יותר בית שלישי. לא יקום. נגמר הסיפור, אני אומר לך. ואנשים לא ערים לזה, אז אני מתנצל על ההטפה, אבל אני רואה את מה שקיים היום, אכול ושתו כי מחר נמות, פוליטיקה מושחתת עד היסוד, מכל בחינה שהיא, חסרת כל אידיאליזם, אין בכלל מפלגות אידיאולוגיות, זה קשקוש. לא שמאל, לא ימין, זה הגדרות סתם, אין להם שום ערך, אין להם שום ממשות. אתה יודע, אני גדלתי בתקופה שדיברו על סוציאליזם יום ולילה, על חברה שוויונית, על מיזוג גלויות, על קיבוץ גלויות, אלה היו הסלוגנים של התקופה. עבדתי כנער שליח במשרד של בן גוריון. זה מה שאני שמעתי ממנו, מיצחק נבון, מאנשים אחרים. זה נאמר. נעלם, נגמר, אין כלום. עוד נזכיר אותם, את יצחק נבון. כן, בסדר. אני רוצה ברשותך לחזור קצת אחורה, קצת, 45 שנה, משהו כזה, לא יותר מדי, לתחילת הקריירה שלך כסופר, אמצע שנות ה-70, במעריב,
מתפרסם סיפור קצר בשם תרנגול כפרה, לימים זה סוף הספר של תרנגול כפרות. בתקופה ההיא כבר היית, היו לך תפקידים בכירים במשרד הקליטה, היית בעצמך... משנה למנהל הכללי כבר. היית בעצמך קולט עלייה מאוד מאוד בכיר. למי יש בכלל פנאי נפשי בתוך כל העשייה, בתוך הטירוף של העשייה שהיית נתון בו, להתחיל לכתוב, להתחיל לכתוב ספרות? איך אפשר? מה דחף אותך בכוח רב כל כך להתחיל את המסע הזה שלך כסופר? האם תוכל לתת לנו ככה כמה אנקדוטות מהקופאי? תשמע, קודם כל, לא יכולתי כלכל. זאת אומרת, לא יכולתי אחרת. הכתיבה עזרה לי לעשות סדר בחיי. עזרה לי להבין אותי, להבין את עצמי, לחפור בעצמי, וגם להיות עם עצמי לבד. כשאני כתבתי, הייתי לבד. אני והנייר והעיפרון, כתבתי בעיפרון, וזהו. וזה, והדחף הזה לכתוב, שאני לא הייתי מודע לקיומו, עד בערך ראשית שנות ה-30 תוך חיי, היה חזק ממני. ואני מאושר ביותר שהגעתי לכתיבה. אני לא תכננתי להיות סופר. אני רציתי להיות מלך עיראק. וזה לא הסתדר לי. אחר כך באנו ארצה, רציתי להיות ראש ממשלה. גם זה לא הסתדר לי. פוליטיקאים שמו לי רגליים, רציתי להיות חבר כנסת. מה פתאום שמרו לי את הידיים ואת הרגליים? אבל כנראה שזה לא היה מספיק חזק אצלי, לא השקעתי בזה הרבה. ובספרות מצאתי סדן לקודמו, וגיליתי לשמחתי שהספרות יכולה להיות כלי אדיר, שיכול להשפיע על אנשים. כמו שאני עוצבתי על ידי הספרות הישראלית, הספרות הישראלית עצבה אותי. הרומנים של התקופה, משה שמיר, שחם, הסיפורים של יזהר, לא שצלחתי את ימי ציקלק, זה לא היה לי כבר כוח, אבל השירה של שלונסקי, של אלתרמן, חיים גורי, עין הלל שהיה במשמר העמק, אנשים האלה, הספרות הזאת עיצבה את הישראליות שלי. וגם היום יש לי אשליה, לא חזקה, כי אני אדם ריאלי, הייתי רוצה שהספרות תעצב את העולים החדשים, את מי שבאים הנה לארץ, שהפגישה של העולה מאתיופיה והפגישה של העולה מברית ומועצות עם ישראל, זאת תהיה דרך הספרות, וזאת פגישה, תהיה פגישה אחרת לגמרי. אני יכול לומר לך, אלי, שהספרות שלך כבר נותנת חלק פעיל בעיצוב של הישראליות. אין לי ספק שהעבודה הזאת של ייצוג הזהות של העולים והקשיים שלהם של ההתארות בארץ והמאבק שלהם להפוך להיות חלק מן הישראליות, אין לי ספק שאתה ייצגת אותו באופן בולט מאוד בספרות שלנו. ופה אני רוצה לומר דבר שהוא, אני מרגיש שהוא נכון גם באקדמיה. לפעמים באים אלינו אנשים בכירים מאוד בתחומם, באים לתלמידיהם הקטנים ואומרים להם, תשמע, יש דברים שרק אתה יכול לכתוב עליהם, אני לא יכול לכתוב. זה המשימה שלך. בוא עכשיו אתה, תיקח את התחום הזה, את תחום המחקר או את תחום הכתיבה המסוים שאתה, זה שיכול, אתה זה שמכיר אותו מקרוב, אתה זה שמסוגל לכתוב עליו, וזו המשימה שלך. אני חושב שגם אותו דבר קרה איתך, נכון אלי? הטיפו אותך כל מיני אנשים טובים ובכירים, וממש דחפו אותך לשם. מה, בסוף החודש ימלאו שנתיים למותו של עמוס עוז. לעמוס עוז יש חלק בדבר הזה.
ואחרי תרניגול כפרות הוא כתב לי מכתב מדהים, מדהים, הוא לא יודע מי אני. אני גם לא ידעתי מי, הוא לא קראתי את ספריו, אבל ידעתי שמו הלך לפניו כגדול הסופרים. והוא שלח מכתב לעם העובד, ולא הייתה לי סבלנות לחכות, נסעתי לתל אביב כדי לקבל את המכתב. ושם הוא כתב כאילו הוא עצמו היה תרניגול כפרות. כאילו שהוא היה נער כמוני בקיבוץ, בלי משפחה, נעזב, נשלח, סבל, הופלה לרעה, כל מה שאתה רוצה. ואני אומר, מאיפה האשכנזי היפהפה הזה, עם העברית המהממת, והספרות, והפרסום, איך הוא בכלל יכול לחדול להורי ולהבין אותי? התחילו ורחימו, ביקשתי בקשה איתו. ועמוס מאוד שמח, באתי אליו לחולדה. אני לא ידעתי על מה לדבר איתו. וכל הדרך לשם, פשוט היו לי יסורי מצפון שאני גוזל לו זמן מהכתיבה. הגעתי לצריף שבו הוא כתב, ישבנו 3 שעות ללא הפסקה, ויצאנו חבוקים כאחים. הוא דיבר על הפגישה הזאת יותר מאוחר, וכך גם אני. עכשיו, בפגישה הזאת הוא עשה בדיוק מה שאתה אמרת. תוך כדי שיחה, הוא אומר לי, היה לו איזו תנועה כזאת עם כף היד, אלי, אם אוזניי שומעות נכון, עוד לא התחלת לכתוב. זה רק ספר ראשון. אלי, אתה חייב לכתוב את סיפור היציאה מבגדד. אמרתי לו, עמוס, מה קרה לך? אני לא מלאו לי 13, הייתי בן 12 וחצי, ככה, כשבאתי ארצה. אני אכתוב את הסיפור של יהדות בבל ועלייתה 2600 שנה, מי אני? אומר לי, רק אתה, בדיוק מה שאתה אמרת עכשיו, היית אמרת, רק אתה, אם אתה לא תכתוב, איש לא יכתוב. והוא, איך אומרים, ישב לי על הברית, זה אדם אחד. האדם השני שישב לי על הברית, זה לא באליה, שהוא היה גם כן, היא עודד אותי בצורה מהממת, והשלישי, יצחק נבון. נו, לך תצא משלושה אלה, מהחבר'ה האלה, וכולם כאילו נדברו ביניהם שאני חייב לכתוב. עכשיו, ובסופו של דבר כתבתי, כי דווקא את הספר הזה, מפריח היונים, על חיי היהודים בבגדד ביציאה משם, זה הספר היחידי שרציתי לכתוב. אבל יצא תרניגול כפרות, לא יכולתי לשלוט עליו. ואחרי זה מפריח היונים, נגמר כבר, הייתי משועבד לכתיבה, ואתה לא יכול לעלות על דעתך איך האנשים האלה, שלושתם, חגגו כשיצא מפריח היונים, ואני אומר גם בפומבי, עמוס בילש לי את הדרך לחול. הוא אהב מאוד את הספר, האמין בו ובכתיבה, ואמר לי, אלי, אני אנסה להגיע שיתרגמו אותך. וכך קרה. ואני חייב חוב העולם לאנשים האלה שהאמינו בי, אני חייב לומר היום, פי 10 ממה שאני האמנתי לעצמי, שאני יכול לכתוב סיפור כזה גדול. והעיראקים לא מפרגנים, אז אחרי שיצא הספר, היו כל מיני אינטלקטואלים עיראקים, אגב, שיכלו לכתוב. שאמרו, מה הפישר הזה, הילד הקטן יודע על יהודי עיראק, שהוא מעיז לכתוב עליהם. היה לי חבר צדיק, חכם, מנשה סומך עליו השלום, ומנשה אמר להם, תכתבו, אתם לא כתבתם. אז אלי כתב. אתם עכשיו באים אליו בטענות? על מה? ששון או מנשה, אלי? לא ששון, מנשה. ששון זה בן דוד שלו. אוקיי. ששון היה אומר לי כל פעם, וואללה, מה כתבתם, איש לא כתבתם. ששון, אני לא מצליח להבין איך אתה מצליח לכתוב עם העבודה והעיסוקים שלך. מאיפה זה בא? הוא אומר לי, ששון סומך,
אומר לי, ששון, זה מקצוע. אמרתי לו, הייתי תמיד מחייך, אומר לו, ששון, יש ספר? מה זה ספר, הוא אומר לי, אחלה ספר. אומר לו, מספיק. תשים אותה על השולחן. אני רוצה להמשיך את הקו הזה. הזכרת פה את העיראקים האינטלקטואליים שלא מפרגנים. קודם כל, זאת עדה מאוד בעייתית. בתור דור שלישי לעדה הזאת, אני אומר לך, יש שם הרבה אנשים דעתניים, ואם אתה נכנס לאיזה נישה שאתה מייצג אותם, הם מיד יתווכחו איתך, זה ברור. אבל בוא נדבר רגע על משפחה ספרותית. אז אנחנו יודעים שיש אבות במשפחה הזאת, אנחנו יודעים שעמוס עוז דחף אותך, אנחנו יודעים שא' ב' יהושע עודד אותך ודחף אותך וליווה אותך. אנחנו יודעים שהאורחים שלך, אם זו נילי מירסקי, אם זה יובל שימוני, ליוו אותך ומלווים אותך. אמציה פורט, הראשון בהם, כן. אבל מה עם אחים, אחיות, ילדים במשפחה הספרותית הזאת? האם אתה יכול להצביע על אנשים שבהיררכיה הספרותית אתה נמצא ביניהם כשווה בין שווים, או אפילו כאב ספרותי שלהם, שאתה ממשיך להתקיים בתוכם? קודם כל, רד ממני. אני לא רוצה להיות אב, אני רוצה להישאר עוד ילד. אני הצלחתי ללכת מתחת לשולחן. זאת אומרת, אני לא התיימרתי, אני עכשיו, בגילי כבר אין בושה. אני לא התיימרתי שאני סופר אפנדי, תפנו לי מקום. ובין השמות הגדולים האלה שהזכרת ואחרים, אני תמיד הלכתי שני צעדים אחורה. זה שהם דיברו עליי, או החמיאו לי, או בום בום בום, נכנס באוזן אחת, מוציא באוזן שנייה. אני כל החיים חושב שאני צריך להוכיח את עצמו, את עצמי. אדם בכלל צריך להוכיח את עצמו כל חיה. לא חשוב בפני מי, בפני בוראו, בפני מצפונו, בפני אשתו, בפני הפילגש, בפני הילדים. הוא כל הזמן חייב להוכיח את עצמו. ככה אני נראה, אני חושב. ואז אתה יכול להשיג, אני חושב, הישגים רבים. לא לשבת על זרי דפנה. אז הספיק לי, למשל, הסופרים האלה הופיעו לכבודי, כתבו לי מכתבים נפלאים. אתה יודע, אזכיר אחד, משה שמיר. משה שמיר, הרומן הראשון שאני קראתי היה, הוא הלך מסדות. והוא כתב אותו במשמר העמק, הוא היה חבר במשמר העמק, לפני שעבר ימינה. והגיבורה שלו, מיקה, והגיבורה שלי, הסיפורי האהבה שלהם הם בקרם, באותו קרם ליד חדרי המגורים שלנו. עכשיו הוא בשבילי היה אלוהים, הסופר הראשון שקראתי, ברומן כזה גדול. משה שמיר כותב לי מכתב, לאלה ולאלה, ומבקש שיפגש איתי. בדרכנו נפגשו המון, עד כדי כך, שבמותו אשתו מבקשת ממני להספיד אותו באוניברסיטת תל אביב. אתה מתאר לך מה זה? אבל אני התייחסתי, אני קראתי לזה, זה נס. זה לא צריך, איך אומרים, לעלות לך על הראש שום דבר מהסיפור הזה, או עמוס עוז הופיע לכבודי, או אחרים הם הופיעו. עמוס בא להרצאות רגילות שלי, אבל אני לא הסכמתי שהוא יושב בין הקהל. והיה בא, תמיד הייתי מזמין אותו לבמה, נותן לו לדבר, וכך כלפי האחרים, אותו דבר. אז, ולא נכנסתי לאף קליקה ולאף חבורה, זה, אני נגר. אני בחדר העבודה שלי עושה שולחנות, כיסאות, ארונות, תנו לי מנוחה. וזה טוב ככה. לא צריך להידחף. אם הסחורה שלך טובה, יקנו אותה. לא טובה, לא יקנו אותה. כיסאות נפלאים, אלי, כיסאות נפלאים. מה?
כיסאות נפלאים אתה עושה. כן, תודה רבה לך. אני בכל זאת רוצה לשאול, האם בתוך המשפחה הספרותית שאתה משתייך אליה, יש גם אנשים שהם, אפשר להגיד, אחים, אחיות, לא אנשים שהם מנטורים, אלא אנשים שהם, אתה יודע, בני דורך, מה שנקרא, מבחינה ספרותית. תשמע, העיראקים, אם אתה רומז לזה, זה סיפור מורכב. וגם כן התרחקתי. וזה לא נעים לספר את הסיפורים בפומבי. גם אני נחשבתי בעיניהם, עזוב, לא כדאי לדבר על זה. ואמרתי, טוב, בסדר, אני אפלש את דרכי, אני לא צריך את זה. אני לא צריך את זה, תשמע. אני פועל שבא לעבודה. לא מחפש מחמאות, לא מחפש אף אחד. שם את הסחורה שלי על הפסטה במחנה יהודה. יקנו, יקנו, יקראו, יקראו. לא, לא, תודה רבה, זהו. לא היה, אין, אתה אמרת, אין בקהילה הזאת, אולי אין באף קהילה, נגיד, בכירים ממך או קודמים לך, הם לא חייבים להיות בכירים, אתה יכול להציג אותם אחר כך. שאומרים, ברוך הבא לשכונה, בוא תשב איתנו, תשתה זה, בוא תשתה כוסי, תאכל פרוסת לך, אנוש ערב. אין, זה גם בקהילות אחרות לא קיימות, ואל תשכח מי כמוך יודע, סופרים מקנים זה בזה. שטח המחיה הוא קטן, שטח התהילה הוא עוד יותר קטן. התחרות היא איומה, התחרות היא איומה, כן? אנחנו יודעים שגם סופרים גדולים כמו אגנון, כמו עזז, לא השתייכו לחבורות ספרותיות, הדבר הזה הוא לחלוטין ידוע, מקובל. נמשיך הלאה, בסדר גמור. סמי מיכאל אמר שכשהוא כותב, הוא מתנתק, כמו שאתה אומר, צריך להיכנס לתוך החדר, לסגור את הדלת, אז הוא דיבר ממש על התנתקות גמורה. הוא דיבר על כך שהכתיבה אצלו היא כמו תפילה, היא תוצר של השראה פנימית מאוד מאוד חזקה, זה כמו מעבר לחוויית מציאות אחרת, ממש ככה הוא תיאר את זה, או אפילו להפיכה לישות אחרת בזמן הכתיבה. לעומת זאת, אפלפלד, שהלך מעמנו לאחרונה, סיפר שהוא זקוק דווקא להמולה, להמולה אנושית כדי לכתוב, להמולה נעימה של בית קפה. ברגע שהוא נמצא בתוך דממה, בתוך בדידות, בתוך שקט, הדבר הזה מאיים עבורו ומשתק אותו מבחינת היצירה. איפה אתה נמצא בתוך הסקאלה הזו? מה מעורר אצלך את היצירה ומפרה אותה ומאפשר אותה בתהליך הכתיבה שלך? אני צריך גם כן ריכוז, אבל לא מוחלט ולא לסגור את עצמי בפני העולם. אני צריך לנשום אוויר, לראות אנשים, לשבת על הספסל בחוץ, לעשות סיבוב כמו שאומרים. אני לא צריך הסתגרות מלאה. אבל כשאני כותב, מפריע לי כמובן כל הפרעה, אבל זה לא אומר שאני מנתק טלפונים למשל. אם אני מנתק טלפון, כאילו אני התקתי את עצמי ממחזור הדם שיש מסביבי. אני צריך שקט, והייתה תקופה, לא היה לי חדר עבודה. פשוט לא היה לי. הייתי כותב בכל מיני מחסנים, אל תשאל. אשתי יום אחד באה לראות איפה נעלם לבעלה בשבת, אז הייתי במחסן של השכנה. היא באה למחסן התחוב הזה, בקושי יש בו איזה שולחן קטן, ואני יושב, ונחמרו רחמיה עליי, פשוט כך. אז היא סוף סוף, בדירה שקנינו אחר כך, דאגה שיהיה לי חדר עבודה משלי, שאני אכתוב לי בשקט, שם אני אכתוב. אבל הייתי נוסע על הגליל, המון, לכפר תבור, המון.
הייתי נוסע למשמר העמק. אין ספר שלא נסעתי למשמר העמק שבוע, שבועיים לפחות, שלא ישבתי לכתוב שם, נותנים לי דירה, מתייחסים אליי נפלא, ואני יושב ועובד בשקט ללא הפרעה. השקט הזה נדרש וחיוני לכתיבה. אני ראיתי באמת את אפלפלד לא פעם ולא פעמיים בבדי קפה, וגם היינו מדברים שהוא אהב לכתוב בהם, אבל זו כל אחד בדרך הריכוז שלו. הזכרת את משמר העמק, אני לא יכול ככה לשאול אותך בשתי מילים. אמרת שהכתיבה עוזרת לך לעשות סדר בחיים, עוזרת לך להכיר את עצמך טוב יותר, אז אתה כותב את תרנגול כפרות, ואתה חוזר למשמר העמק, ואתה פוגש שוב, אני מתאר לעצמי שאתה רואה את הוותיקים, אתה רואה שוב אנשים שהיו איתך בזמן הקליטה שלך שם בקיבוץ, איך אתה עומד מולם אחר כך? תשמע, היה לי ערב מדהים, שבו הופיע יעקב חזן, וזה התחיל ככה שתלפנו לי מהטלוויזיה, הספר התרנגול עשה רעש מאוד מאוד גדול, ותלפנו לי מהטלוויזיה, היה אז ערוץ אחד, והמהדורה היוקרתית הייתה בליל שבת, ותמיד סיימו אותה, מיכה לימור היה עורך, סיים אותה בקטע של ספרות, של אמנות, מאוד יפה דווקא, המסורת הזאת. ביום אחד קיבלתי טלפון, והוא אומר, אלי, יש לנו רעיון, נצמיד אליך מצלמה, תסע למשמר העמק, תשתדל להביא את יעקב חזן, מנהיג מפ"ם המיתולוגי, ותשבו לדבר על תרנגול כפרות בשיחת קיבוץ. טוב, אמרי רון, חבר כנסת, נפטר לצערי, טלפנתי לאמרי, אמרתי לו, סדר לי שחזן, אחרי שעתיים טלפן, אמר לי, חזן יופיע ברצון. ואני בדרך קיבלתי פיק ברכיים, ואמרתי לעצמי, אדיוט, אתה נוסע לגובה הריות. עד אז לא נסעתי אחרי שיצא הספר. הספר הזה, יש כאלה שאומרים ביקורתי על משמר העמק, על התנועה הקיבוצית בכלל, אתה תוקף את הילדים שלהם, אתה מספר איפה שהיה לך לא טוב, וכו' וכו'. מה אתה הולך לשם? יאכלו אותך. באתי למשמר העמק, אני מקצר, הגענו לפגישה עם חזן, חדר תרבות גדול מאוד, מלא מפה לפה, אנשים ישבו על המדרגות. ואני רואה את כולי, בתוכי, כן? ואז בא אליי עמנואל לין. עמנואל הוא דולק מהזבל, איש אגדי. גם משורר, גם מלחין, גם הקים את ענף הזבל האורגני, אלף ואחד דברים, לוחם, עמנואל לין בגברו שבט, אני רואה את עמנואל, גיבור נעורי הגדול והחזק, על קביים. והוא עושה לי ביד, בו אני בא אליו, והוא מחבק אותי חזק מאוד. והוא אומר לי, אלישקו, אני גאה בך. אני גאה בך. אמרתי לו, עמנואל, קראת את הספר? הוא אומר לי, בטח, בטח. ואז אמרתי, רגע, יש סיכוי. אנשי הקיבוץ התחילו להתנצל בפניי. הרגשתי אומלל. הוותיקים. הבונטון היה, לא הכרנו אתכם. לא ידענו מי אתם. עשינו אתכם המון שגיאות. הבנים שלנו התנסו עליכם ולא התערבנו. הגיע התורו של יעקב חזן, גם שם גם רשע אחד מהדור הצעיר שתקף אותי, שהקיבוץ מוציא דבר כולי הספר. גם יעקב חזן, ואמר, הספר הזה, זה בטלוויזיה, אומר, הספר הזה כולו אמת, טבוע בחותם האמת, אלה המילים. הספר הזה מספר לנו, הוא אומר, העם היהודי זה הקליפטוסים, שני
ענפים גדולים. הענף המזרח אירופאי והענף המזרח תיכוני. אלי מספר לנו על הענף שלו, שאנחנו לא ידענו עליו שום דבר. ולא למדנו עליו שום דבר. צריך גדולה בשביל להגיד את זה. ואני עמדתי והתנצלתי בפני האנשים האלה, אמרתי, אתם מתנצלים לפניי, למה מי אני? אתם הקמתם את הקיבוץ, ייבשתם את ביצות העמק, פה ישנה חורשת הפלמח, פה היו מפקדי צבא מהוללים שנפלו במלחמת השחרור. הקמתם מדינה בשבילנו, אנחנו באנו למדינה מוכנה. אתם מתנצלים בפניי. אני כתבתי על כאבו של זר, עולה חדש, אוטסיידר, ורציתי שנלמד לעתיד איך להתנהג עם העולים. וזו הייתה חוויה שאני לא יכול לתאר לך אותה. ובשיחה הבאה, כבר הייתה שיחה עם כל חברי הקיבוץ, ונאמרו דברים נפלאים, וקם אחד ואמר, אלי אמיר, אתה אזרח כבוד של משמר העמק. ונשארתי אזרח כבוד, אז אני מבקש ממך תיזהר. אני אזרח כבוד גם של תל אביב, וגם של משמר העמק. כבוד. כבוד, המילה כבוד, כמה שהיא יוצרת תסביכים, במיוחד אצל עולים מן המזרח, נכון אלי? הכבוד של המשפחה התערער, הכבוד של האבא עם העלייה הוא נרמס. מה פתאום אמא יוצאת לעבוד? אמא פתאום קמה ויוצאת לפרנס משפחה, הכבוד של האבא נמחק לגמרי. אנחנו היינו רוצים לנסות, כמו שבעצם אתה ניסית בספרים שלך, לנסות לתת לנו איזשהו ראי, להעמיד בפנינו ראי ולנסות לצייר בפנינו את הטעויות שנעשו עם קליטת העלייה. היינו רוצים להפיק מזה את הלקחים גם לקליטת העלייה שיש היום. עלייה מאתיופיה, עלייה מחבר העמים, עלייה ממדינות נוספות, ואני יודע שיש לך מה לומר גם בתחום הזה, ואני חושב שמעבר לכתיבה שלך ולקליטה שלך, להיותך קולט עלייה בפועל, אני בטוח שיש לך עוד הרבה מה להגיד לחברה הישראלית בתחום הזה. מה היית מאחל לנו שננקוט כלפי העולים החדשים, באיזה יחס, באיזו התנהגות, כדי לא לחזור על משגי העבר? תשמע, אני לא רוצה לתת הרצאות פה. עבדתי 20 שנה בקליטת עלייה, ובעלייה, הייתי גם שליח עלייה 3 שנים בארצות הברית. ואחר כך 20 שנה מנכ"ל עליית הנוער. ואת כל חיי עסקתי בתחומים, נחשבתי למומחה FND, יעצתי לממשלות זרות ששמעו עליי, הוזמנתי לאוניברסיטאות בכל העולם לדבר על קליטת מהגרים. לא למדנו אף לקח, תשכח, אין מה לעשות. כל דור עושה את הטעויות שלו. בעליית הנוער, כשבאה העלייה מאתיופיה, אני חשבתי שהקדוש ברוך הוא בא אליי בחלום. איך שנבחרתי להיות מנכ״ל, החלה העלייה של בני נוער מאתיופיה. וכאילו אללה גדול אומר לי בחלום, תרדיגול, אתה באת בטענות לקולטיב שלך, הנה עכשיו אתה קולט, נראה אותך. ועשיתי מאמצים באמת עצומים. מה שיכולתי לעשות זה לתקן את הטעויות שעשו לנו. לא מעבר לזה, אני ידעתי שאני אעשה את הטעויות שלי. מה זה אני? 1200 איש עבדו בעליית הנוער. אני לא יכול לשנות להם את המוח. אחרי שנה, שנה וחצי, גיליתי, שניים, שלושה חבר'ה אמרו לי, אלי, תשמע, מתנשאים עליהם המדריכים. מי היו המדריכים שהתנשאו על ילדי אתיופיה? יוצא מרוקו לשעבר, יוצא ארצות המזרח לשעבר. אני הייתי בהלם, חשבתי שיש להם אותה הרגשה שלי, לא לעשות עוול לאחרים. אספתי אותם, 400 איש,
באתי לבד. אמרתי, חבר'ה, בואו, אני מוריד את הגלימה של המנכ״ל ושל הסופר, אני בן אדם עומד בפניכם. תגידו לי, אתם מתלוננים כל הזמן איך כתבו את ההורים שלכם? באיזה התנסות התנסו עליהם? איך פסלו את תרבותם? אתם עושים אותו דבר שיש לכם את האתיופים פה. נתתם את דעתכם על כך. אז טבע האדם לא כל כך טוב. ואז זאת היא בעיה שסבלו ממנה כל גלי העלייה במידה זו או אחרת. הקליטה הפיזית השתכללה המון. זאת אומרת, בתים שניתנו לעולים, סיוע במציאת מקומות עבודה, כל מיני פטנטים להקל עליהם להיקלט כלכלית, חברתית אי אפשר לעשות שום דבר, כמעט, כמעט, זה במישור הפרט, ו... אין פה, יש פה גלי עלייה בלי סוף, ואנשים לא פנויים לחשוב על הזולה. בכלל אנשים לא פנויים לחשוב על הזולה. הם עסוקים מדי בעצמם. אבל אומר משפט אחד, שהוא הכי חשוב בעיניי. ההצלחה של גלי העלויות מארצות האסלאם ומארצות מזרח אירופה, היא הצלחה פנומנלית, שאין לה אך ורע בעולם, ותשמע ממני, 40 שנה עסקתי בתחום הזה, והסתובבתי בכל העולם. הצלחנו מעל ומעבר, תסתכל, עלייה עיראקית, הגענו רק עם הבגדים. בוא תעשה איתי חשבון עכשיו אצלי במשפחה. ילדים, נכדים, אחים, אחיות, השכלה אקדמית, ביטוח רפואי, ביטוח פנסיה, בתים, מכוניות, משרות. אנחנו, כבר יש לנו הון עתק. אני בשניים וחצי הגרוש שיש לי, אני לא אשאיר את זה לבנים, אני אשאיר את זה לנכדים. אתה מבין מה אני אומר? עכשיו, זה הכל נעשה בשתי ידינו, אבל הסטריאוטיפים קיימים. היה לפני שבוע, יום לציון, איך הם קראו לזה? הבריחה או הצל... מה, איך זה נקרא? הגירוש! הגירוש מארצות ערב ואיראן. מטומטמים שכמוך. יעני, גירשו אותנו, אתה מבין? באו המוסלמים עם מטטים של ברזל וגירשו אותנו. גם את הכבוד המינימלי לעולים שבאו מארצות האסלאם, אתם לא נותנים, אולי האנשים האלה כן החליטו לבוא ארצה ולא גרשו אותם. רטפו אותם, נכון. אבל רטפו יהודים בכל מקום, רטפו את היהודים בגרמניה להפיל 1,000 הרגלות. זה הם יצאו משם. יהודי עיראק. 10,000 יהודים ברחו אחרי הפרהוד, בעלייה הבלתי לגלית, תהיה לך איזה אומס לב ענק יש. אחרי זה 10,000 יהודים נשארו בעיראק למרות חוק הוויתור על האזרחות. עכשיו, כשאבא שלי ויתר על אזרחותו כדי לצאת מעיראק, הייתי איתו, אבא לקח אותי איתו לכל מקום, זה מלאי של חוויות. עכשיו, אני בא איתו, מגיע הרגע, שהוא מוותר על האזרחות, והוא צריך לתת את תעודת הזהות שלו. ומאותו רגע הוא אזרח ללא ניירות, יכולים לעשות בו מה שאתה רוצה. ואני רואה את היד הרועדת של האיש הצעיר הזה, שמתלבט והוא מת לעלות ארצה, נרשם בין הראשונים, עד שהוא מסר את התעודה. אז זו הייתה החלטה הרצונית של אבא שלי, אז גם זה אתם לוקחים לי. הגירוש, וגם מה קורה פה, יהודי מרוקו, יהודי טוניס, יהודי אתיופיה, סוריה, איראן, כולם אותו דבר, זה כולם מלא ערבים יהודים. נשים אותם בצל אחד חרף, רגע, יש עוד מקום, אז נביא גם את האיראנים. אין רספקט. ואני לא יודע מי החליט איזה טמטום צריך בשביל לקבל את ההחלטה הזאת. אני לא מבין את זה בכלל. וזה קורה בימינו.
ואני בטוח שהצאצאים של יהודים מארצות המזרח היו חלק מהמחליטים. לא יכול להיות אחרת. כי זה אחד מתוך 40 המשרדים שיש לביבי בממשלה שלו. ואתה יודע כמה שרים יש שם. אתה מבין? הטמטום והאטימות נשארו עד היום. אתה תשלח לי שאני מפיר את השלווה בצהריים. זה בסדר. טוב, אני רוצה לעבור איתך ברשותך לחזרה לכתיבה. מה? בחזרה לכתיבה, לכתיבה שלך. בסדר גמור. זה לא סוד שיש בך אלי משהו, מעבר להומור ולחיוכים ולצחוק ולנחמדות, כשמגיעים לעבודה, יש בך משהו אפילו נוקשה, הייתי אומר. משהו יקי, משהו מאוד מאוד נחוש ודבק במטרה, ואנחנו יודעים שהכתיבה היא לא רק מוזה, היא לא רק השראה, היא גם לשבת ולכתוב ולמחוק ולהתלבט ולעבור משברים. את נער האופניים כתבת במשך 8 שנים. נכון. ואולי תשתף אותנו גם קצת בחלק הלא נעים של הכתיבה, בחלק של המשברים, בחלק של ההתחבטויות, בחלק של הקושי. אולי גם מול אורחים או לא מול אורחים, או מול עצמך בשולחן הכתיבה שלך. תראה, קודם כל יש לי משמעת רצחנית. אני מאוד קשה כלפי עצמי. הבן הצעיר שלי, הלל, אומר שהאבא נח רבע שעה, יש לו איסורי מצפון 3 ימים. וזה נכון. אני קם כל בוקר, אתה יודע מה, אני הולך לישון בשמחה. מה זאת אומרת בשמחה? אני אומר, וואו, מחר יש לי יום שלם, אין לי איתמר פרורי, אין לי ההוא, אין זה, יש לי יום כתיבה. ואני קם בבוקר בשביל 9:45, אני יושב ליד המחשב, מתחיל לעבוד. בצהריים הפסקה, 2 שעות, שגזלת לי אותה, כן? אחרי זה אני חוזר לעבודה, בסביבות 6:30, אני מרגיש שכבר אין לי אוויר בדי. אז זה משמעת ברזל. בימים שאין לי, נגיד אין לי, אין השראה. השראה זה הוד מעלתו הישבן. צריך לשבת ולכתוב. אז בימים שאני רואה שלא הולך לי לכתוב שורה או 2, אני חוזר על מה שכתבתי, מתקן, משפר, הופ, אני בתוך הסיפור בחזרה, ואני יכול להמשיך. זאת אומרת, אני לא מתייאש מכאן, ואני אומר, נו, איפה המוזה? המוזה לא באה. אין מוזה. יושבים עובדים. כל הסופרים, אני חושב, יגידו לך אותו דבר. אז צריך משמעת עצמית, כי אתה חולב את עצמך. אתה לא כותב עבודת מחקר, ויש חסרים במקורות וניירות. אתה חולב את עצמך. הכל זה בא ממך, מתוך העולם הפנימי שלך. ואתה מרחיב ומסמצם ומשנה, ואתה צריך בשביל זה משמעת. תודה לאל. יש לי. אז זה היה לי כל החיים שלי, לשמחתי. גם בעבודה, לכן התקדמתי, עשיתי 20 תפקידים, שלא יספרו לך סיפורים, 20 תפקידים עשיתי בחיים, עד שנבחרתי להיות מנכ״ל, על ידי מנהיגי העם היהודי, כי עליית הנוער זה מחלקה שהעם היהודי מממן, וישבו שם כל המנהיגות היהודית, 12 איש, והם בחרו אותי, פה אחד. אז עכשיו, זאת אומרת, זה בא מתוך מאמץ ומתוך השקעה. אין דברים שבאים לך, אין דברים שבאים קל. אני לא יכול להבין מישהו שאמר, כתבתי ספר בחודשיים. אני לא. אני כל ספר כותב 10 פעמים, 15 פעם, נשמתי יוצאת. איתו. וזהו. תרצה לתאר לנו אולי איזה סיפור על משבר אולי בהקשר הזה, משבר כתיבה?
קושי, ויכוחים, ייאוש? תראה, זה, אני לא מכיר את המילה ייאוש. אני לא מכיר את המילה ייאוש. אני זורם עם, עם, עם הכתיבה. אני מקסימום קם, הולך לטייל את השעה, הולך וחוזר. כן? זה, זה מה שאני מרשה לעצמי לעשות. ואני יודע שרק הישיבה ליד שולחן העבודה תביא פרי. תראה, אתה לא יכול למשל בלי להיות במטבח ולחתוך בצל וחצילי. האוכל לא יתבשל. אז אני נמצא במטבח. ככה אני מתייחס לזה. הכתיבה זה העבודה. עבודת פרך. אתה מתמודד עם כל מילה וכל משפט וכל סיטואציה, ובסוף, אחרי שנדמה לך שהקמת מבנה יפה, אתה קורא אותו ואתה אומר, מה זה שייך לפה? זה לא משתלם בסיפור, קטע אולי יפה לכשעצמו, לא משתלם בסיפור. אני מחק אותו, אני לא מסוגל למחוק מיד. אני מסמן למחיקה, אני משאיר אותו במקום, אומר, בסדר, נקרא אותו הפעם, בסוף הכל נמחק. אבל אני לא יכול במקום למחוק את זה, כי כואב לי. אז אני מסמן, אבל אני מסמן. אחר כך אני קורא עוד פעם, קורא איזה חסר לי, לא חסר לי, אז נוציא אותו החוצה. יש קטע, קטע יפה בנער האופניים בעיניי, שמדבר על החרשים, אבל חרשים אילמים, אבל לפני שאני קורא אותו, אני רוצה לשאול אותך על, על הקורא שלך, הקורא. בשעה שאתה כותב, מי אתה מדמיין לנגד עיניך שיקרא את היצירה שלך? אני. המשפחה שלך, היהודים, הערבים, הקיבוצניקים, זו שאלה רלוונטית לכל כותב. אני כותב לעצמי. אוי ואבוי לי אם אני אחשוב למי אני כותב. אני אהיה מוטה. אם אני אכתוב לערבים, אני אהיה מוטה, אני ארצה לתוכם בהם. אני רוצה להגדיל את הכאב שלהם, אני יודע מה, כן? למה זה? נכון, מה זה? שמה? יכול להיות שקידה לך לבקש אם יש אנשים שרוצים לשאול שאלות, שומעים אותי? עוד מעט, כן, אז אני כותב לעצמי, לאף אחד אחר לא, אני לא רואה מולי דמות, ברגע שאני רואה מולי דמות, גמרתי עם הכתיבה, אני אהיה מוטה, תראה, הכותב צריך להיות אובייקטיבי, עד כמה שהוא יכול, עם הגיבורים שלו בתוך הספר, כי הוא בורא אותם, הוא יוצר אותם, הוא יכול לשנות אותם, הוא יכול לעוות אותם, הוא יכול ליפות אותם. זאת לא חוכמה ללכת להגזמה, הוא צריך להיות אובייקטיבי כלפי כולם, לתת לכולם את כולם, את הקול האותנטי שלהם, כן? בזה צריכים להשקיע מחשבה גדולה ולנסות באמת להאזין לקול האותנטי של הגיבור שאתה כותב עליו. גם אם הוא אישה, גם אם הוא שונה ממך, גם אם הוא מתחרה בך. יש כזה דבר, כן? אז זה הסיפור. אוי ואבוי אם אני אכתוב למישהו מצוין. תאר לך שאני אכתוב לא עובד. אני רוצה ברשותך לקרוא קטע על החרשים אילמים. כן. בכפר העברים, בנער האופניים. כן. יש קטע שמיכל שיסלר באה לבקר בכפר. כן, מילה אחת על מיכל שיסלר. מיכל שיסלר היא ילדת רחביה מהגימנסיה. משפחה אשכנזית לפי השם עשירה, והוא השליח שמביא להם עיתונים בבוקר, אני חילקתי עיתונים בבוקר, והיא מסתקרנת לדעת למה הנער הזה בגילה שלבוש נקי, מסודר, בא להביא עיתונים לבתים של הסביבה, למה הוא לא לומד, האם הוא בכלל לומד, מי הוא בכלל? אז היא מסתקרנת, ואחר כך יש כמובן סיפור אהבה,
והיא רוצה לבקר בכפר העברים, שזה דבר שאללה לא יכול לקבל. אמא שלא תקבל מישהו זר שיבוא לכפר המחורבן הזה, שהתביישה בו, כן? אל תשאל, צריך לקרוא את נער האופניים, אני ממליץ לכם, חברים יקרים, לקרוא את נער האופניים. זה הדבר היחידי שאתם יכולים להרוויח מהשיחה הזאת. כן, אז אני רוצה לקרוא קטע מתוך נער האופניים, שמדבר על השכנים של המשפחה, נכון. שר העברים. כן. איזה שם נתת להם? משפחת יתום. משפחת יתום השכנה יצאה החוצה בטור אורפי, שבראשו האב, וכולם נעמדו סמוך לגדר שבין שתי הגינות. נג'י הבכור, אני מדלג, נג'י הבכור חרש אילם ולא עיוור, נופף בידיו החסונות למושי, נשק לקצות אצבעותיו להראות כמה הוא מתפעל מהשולחן. ואני מדלג שוב, השכנה מבקשת שלמד אותו איך, שלמד אותם איך הוא עשה את השולחן, אבל גם אחרי שהנהן והבטיח לה שכך יעשה, המשיכו שכניהם לעמוד ולצפות בהם, ולא חדלו גם כשאחד מילדיהם פתח פתאום בצעקות נוראות. מיכל נחרדה, הופתעה לראות שאף אחד לא ניגש אליו, גם לא אמו. הוא חרש עיוור אילם, וכשהוא צועק, הצריף רועד, אמר מושי. ככה זה תמיד. אז אני חושב שהמטאפורה, זה לא מטאפורה, כן? זה אלה אנשים קונקרטיים ואמיתיים והיסטוריים, אבל הצעקה הזו של החרש עיוור אילם, שכפי שכתבת שם, איננו יודע אם זה יום או לילה, איננו יודע מה, על מה מדברים סביבו, והוא פשוט צועק צעקות איומות ונוראות, חזקות מאוד, לפעמים גם באמצע הלילה, פשוט קם וצועק. יש משהו אולי בצעקה הזו, משהו טהור, משהו פרלימינרי, עוד לפני השפה, לפני היות השפה. אם לקחת את ביאליק על גילוי וכיסוי בלשון, שהוא דיבר שם על האדם הקדמון, שלפני שהשפה נוצרה, כשהוא רצה להביע התפעלות מאיזשהו רעם או מאיזשהו משהו שהוא ראה, הוא פשוט היה צועק. השפה הקדם שפתית הזאת, אפשר לומר שהיא סוג של זעקה טהורה, של מבע, של ביטוי טהור, שלא תלוי, כמו שאתה אומר, שלא לא תלוי בכלל בנמענים, בכלל לא תלוי בקהל יעד. ואני מתאר לעצמי שלי, בתור יוצר שמחפש את הכל האותנטי, את האמת של הדמות, את האמת של, של האירועים בעלילה, אני מתאר לעצמי ש... הזעקה הזאת, הפנימית הזאת, היא סוג של אולי יעד בלתי מושג בתהליך של הכתיבה. אז אני מודה לך על המטאפורה הזאת שנתת לנו פה, בתוך הכתיבה שלך, בתוך מעשה הכתיבה של נער האופניים, פתאום זרקת לנו את החרש אילם עיוור הזה שצועק. אתה רוצה לומר עליו משהו? אני יכול להגיד לך שזה אחלה פירוש. אין לי מה להוסיף. לפעמים אתה כותב וכותב, ולא ברור לך אם הצלחת לומר את המילה שרצית לומר. אני אתן לך עוד דוגמה ברשותך מהיצירה שלך. ברומן מה שנשאר, שאולי הוא הרומן הכי פחות אוטוביוגרפי שלך. כן, נכון. הרומן הזה מסתיים בסצנה שבה הגיבור דניאל דרורי נפגש עם אהובת נעוריו, כן, והוא חוזר ושואל אותה שוב ושוב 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 ושוב, כמו באיזה מין מנטרה כזאת, במין דיבור כזה שכבר מאבד את המשמעות הקונקרטית שלו והופך להיות איזה סוג של אולי צעקה. למה לא לקחת אותי? אביגיל, נכון? אביגיל? ודאי, ודאי. הוא פונה אליה ואומר לה, למה לא לקחת אותי? אולי 10, אולי 20 פעם.
והיא אומרת לו, היה ככה וככה ולא יכולתי ועשיתי עוד פסקה, למה לא לקחת אותי? למה לא לקחת אותי? שוב ושוב ושוב ושוב. ואני חושב שזה עוד אולי מטאפורה, עוד דוגמה, אולי לרצון, רצון להגיע לאיזשהו מבע שהוא יותר ממילים, יותר ממה שהמילים הרגילות מסתירות. יפה מאוד, איתמה. שני הזעקות, אותם הזעקות. גם הזעקה של החבר שלהם, וגם הזעקה שלו, למה לא לקחת אותי. וזה לא משנה שהיא כבר חולה סרטן, וכבר קרתו לשד, וכבר היא נראית רע מאוד, זה לא אותה יפהפייה שהייתה לו איתה, היה לו איתה רומן סוער, נשאר ממנה בעצם שבר כלי, ויש איזשהו רגע שהוא אומר, נו, היה לי בזל שלא נשארתי איתה, אבל עדיין האהבה הזאת שלו, שהצעקת האהבה שלו שנדחתה, היא עדיין פסע עמוק בתוך ליבו, כמו הפסע העמוק אצל החירש אילם. איתמר, אפשר לא שמתי לב לזה, תדע לך. כן. אלי, אני בנימה אופטימית זו רוצה לפנות לשאלות של הקהל. בסדר. אבל אני באמת שואל את עצמי איך נעשה את זה. על מנת שלא תהיה פה התפרצות רבתי, אולי תכתבו לי בצ'אט, מי שרוצה לשאול שאלה, אנא כתבו לי את השם שלכם, כפי שהוא מופיע אולי על המסך, את השם שלכם, ואני אאפשר לכם לשאול. אז חיה, בבקשה. כן. טוב, אז קודם כל, תודה לך, מר אלי אמיר. תורידי את אמר, חיה. אני יודעת. נכון, נכון, אבל בכל זאת, מעט כבוד עוד. אז קודם כל, תודה על השיחה המאלפת, החשובה כל כך. אני חושבת שהמסר העיקרי, היו הרבה שיחות גם בירושלים, גם בקטמון, גם בתוך המשפחה שלנו על הספר הזה. אחת התגובות שחזרה מהאנשים המבוגרים, בני דורך, הייתה, גם אצלנו היה קשה בבתים. גם אצלנו היו סיפורי חיים, ואתה יודע מה? אכן כן. הוריי היו צברים, מלח הארץ, והיו סיפורים קשים, מצבים כלכליים קשים, נסיבות קשות. אני חושבת שמה שאתה הבאת אל חזית הסיפור הארוך, נער האופניים, שדאגת לפרוט את הסיטואציות שם ואת התיאורים לפרוטות, זה להביא את המימד הזה של עולה חדש, שאיננו בן הארץ ואיננו מהתפוצה האשכנזית. להביא את ההתמודדות מפני שמצבים קשים היו גם אצל הוריי. מצבים קשים היו להרבה מאוד מאנשי רחביה וקטמון. והיו לנו שיחות על זה. גם שם היו ילדים רעבים שיצאו לעבודה רעבים, והיו רעבים במשך יום העבודה. אבל הם לא הרגישו נחותים, מקופחים. הם לא היו צריכים להילחם על מקומם, על מעמדם. זאת אומרת, המציאות של החיים הייתה קשה, אבל המלחמה על הכבוד האלמנטרי, להיות, להרגיש שווים בין שווים, זה באמת דבר שאתה הבאת אותו אל החזית באומץ רב, וזה באמת דבר שבעיניי, איך אומרים, זה חוץ מקתרזיס אישי, אני חושבת, זה באמת משהו שראוי להיות מתועד לדורות. אני גם, יש לי אליך איזושהי בקשה או משאלה. היו לנו לא מעט שיחות שהן לא לציטוט ככה בבית הקפה. אתה גם אידיאולוג גדול, אתה אולי אחרון הסוציאליסטים. אתה אדם עם משנות פוליטיות חברתיות סדורות מאוד. אני עוד מחכה לרומן שלך שישים במוקד בחזית את המשנות הסדורות האלו, וזה תהיה לדעתי גם כן איזושהי הנצחה לדורות, כי גם אנשי משמר העמק של היום
או הילדים שנקראים היום שמאל, זה כבר לא שמאל, זה לא אנשים עם אידיאולוגיות סוציאליסטיות, מרקסיסטיות, שאתה עוד יודע לדבר אותן, או לשזור אותן בתוך החיים שלך, או כשמדברים איתך על מי תצביע בבחירות, אתה יודע גם לנקוב שמות של אנשים שהיית רוצה לראות את זה אצלם. זאת אומרת, אני עוד מצפה לראות ברומן הבא שלך, ועד 220 בטוח יהיה כזה, איזה שהם היבטים כאלה שינציחו גם את תפיסות העולם האלו של דור שכבר איננו, וזה הדבר השני שרציתי באמת משאלת לב שלי אליך, שאין לי הזדמנות לחלוק איתך עכשיו כי אנחנו לא מתראים. והדבר השלישי אולי אנקדוטה קטנה על מה זה אנשים, אתה אומר אנשים ש... אתה אומר על אנשים שגדלו והפכו להיות מדריכי נוער והתנסו. תראה, אני גדלתי בבניין שהיו בו 20 משפחות, 15 מתוכם עיראקיות. קשרי הנפש בינינו, הילדים, שהיום אנחנו כבר אנשים מבוגרים, הם עד היום. אבל אני יכולה להגיד לך שהם היו הרוב המכריע, ואיך אמרו לאבא שלי פעם כשהוא ביקש שקט בין 2-4, פה אנחנו קובעים. ועוד משפט בעיראקית שהבהיר מי האדון. עכשיו, היו יחסי משפחה וקרבת נפש נהדרים, אבל בכל מקום אנשים הם אנשים, וגם לזה צריך להתייחס בפרופורציות, ולא תמיד לשייך את זה להדתיות, כי אנשים בכל מקום כשהם מרגישים איזשהו רוב, אז הם, מי שקצת שונה מהם או קצת חריג, אז הוא צריך להתאים את עצמו למנהג המקום, מה שנקרא. אני לא בטוחה שזה התנסות. חיה, תודה לך על התשובה המפורטת. אני רוצה לאפשר לעוד אנשים. גיא סולומון, אתה איתנו? אני איתכם, בוודאי, בוודאי. הנה, פתחתי מצלמה. קודם כל, תודה רבה על ההרצאה. אלי, זה היה נפלא. האמת ש... תראה, עבורי אתה אדם פורץ גבולות, אתה אדם שיודע לחצות אוקיינוסים, אתה יודע, לשבור חומות. אני גם כן דור שלישי ליוצא עיראק. ועבורי אדם כמוך הוא דמות לחיקוי. אני הייתי דווקא רוצה לשאול אותך, כאדם שסלל את הדרך, אני הרבה מאוד כותבים צעירים, כותבים בתחילת הדרך. אנחנו בסופו של דבר צריכים להמשיך את הדרך שאתה סללת, אתה ושלמה זמיר ועוד אנשים טובים ומיוחדים. הייתי רוצה לקבל ממך את הטיפים, מה אנחנו צריכים לעשות, איך אתה רואה שהכתיבה שלנו צריכה ליישר קו עם המציאות היומיומית, האם אנחנו צריכים להיות ביקורתיים, האם אנחנו צריכים לכתוב מהאהבה, מה אתה חושב, אם אתה היום היית בגיל 33, איך היית כותב ומה היית כותב? תהיה נאמן לעצמך, זה הכל. תן לקול הפנימי שלך להביע את עצמו. תכתוב אותו. אל תפזול לא ימינה ולא שמאלה ואל תטיף לעולם. אם זה ישנו בך, זה יצא החוצה. אם זה זעקה פנימית, זה כמו הזעקה שלה, של החירש אילם. אז זה יזעק החוצה. היה נאמן לעצמך וקשוב לעצמך בלבד, לא לאף אחר, אדם אחר. אם תהיה קשוב לאחרים, אתה רק תקלקל לעצמך, כי זה יהיה כלאיים. תודה. תודה רבה. עדינה מורחיים איתנו? עדינה, את כאן? כן, אני כאן, אני פתחתי את הרמקול. מר אלי אמיר, אני מאוד אהבתי את מה ששמעתי, דווקא משום הגישה האישית שלך, ולא הספרותית שמנסה לתאר את הדמויות, אבל בכל זאת אני סקרנית לגבי הבחנה מסוימת שהייתה לי תוך כדי קריאת הספרים שלך, וגם מעקב אחרי תהליך מסוים. ושמתי לב שבספרים הראשונים שלך אפשר להגדיר את הכתיבה שלך ככתיבה דוקומנטרית חיובית, דוקומנטרית היסטורית עם יחס מאוד מאוד אמפתי להיסטוריה היהודית, וכמובן השראה, שזה התוספות הספרותיות שלך לדמויות ולהיסטוריה ולתהליך. אחר כך יש איזה מצב שבו אתה כבר
כותב על יסמין, אתה כותב מה נשאר, פגישה עיוורת, שזה נושאים יותר, בוא נאמר, נושאים שמעסיקים את כל האנשים, אהבה ופגישה, ואחר כך יש חזרה לנער האופניים, שזה הנער מבגדד. אתה יכול לומר משהו על התהליך הזה, אם הוא נכון, אם הוא... או שהוא מדבר אליך, קרוב אליך. יש תהליך של הבשלה. קודם כל עסקתי ברוב הספרים שלי, עסקתי בבעיות קונקרטיות שמטרידות אותם. הספר יסמין עוסק בשאלה היהודית-ערבית על כל מורכבותה, הלוואי שהיו קוראים אותו ומבינים אותו, וכמה שהוא הצליח, הוא צריך הרבה יותר. וכל ספר מבחינה מסוימת הביע איזה בעיה. עכשיו, סיבוב הפרסה הזה שעשיתי וחזרתי לנער האופניים, שאלתי את עצמי את השאלה הזאת הרבה. והגעתי למסקנה, כן, הגעתי למסקנה שלא הייתי בשל לכתוב אותו. כי בשביל לכתוב את נער האופניים צריך אומץ לב עצום. כי מה תיארתי שם? תיארתי שם נערים עובדים בפרך, עובדים ביום, לומדים בערב, נופלים מהרגליים מתוך מאמץ, נאבקים על החיים שלהם, החברה סביבם לא מקבלת אותם, הם זרים לה, והאנשים האלה, הילדים האלה, מאמינים בעצמם ובעתידם, ודרך אגב, משם הגיעו להיות פרופסורים בארצות הברית בגיל 33 ו-36 וכתבו ספרים והתקדמו בחיים, אלה היו נערי האופניים שהיו איתי. עכשיו שם יש מאבק, שם יש בדידות איומה. נער האופניים הוא ספר שלפי דעתי, ספר של בדידות נוראה. הנער הזה הוא אני, נשלח לירושלים. אין לו הורים, אין לו אחים, אין לו אחיות, אין לו אף אחד, אין לו במה לייחס. והוא צריך לא רק לפרנס את עצמו וללמוד, אלא הוא צריך לעצב את זהותו. לבחור בין התרבויות, לכן הוא הולך לכל הקונצרטים, לכל הצגות הפימה והקאמרי, והאוהל, וקורא ספרות, כי הוא חייב לעצב את עצמו. והוא בודד כל הזמן, אין לו את היד של אבא להחזיק אותה, או יד של אח מבוגר. ובשביל זה צריך היה להיות בשל. כמו, דרך אגב, אני רציתי לכתוב, הספר היחידי אמרתי שרציתי לכתוב זה מפריע חיונים. אז למה לא כתבתי אותו? התחלתי לכתוב את מפריע חיונים, ויצא תרניגול כפרות. אני אומר לו, יא חביבי, אני רוצה את מפריע חיונים, היד חוזרת לתרניגול למה. רק גם שאלתי את עצמי, ואז הבנתי שאת מפריע חיונים אני יכול לכתוב רק כשאני אדם בוגר, כשאני אבא לילדים. ובאמת התחלתי לכתוב אותו כשהיו לי שני ילדים. אז זה מין תהליכים של בשלות פנימית, שאתה צריך להיות קשוב לעצמך, ולא להתווכח איתם, לא ללכת נגדם, כי לא ילך לך. לא ילך לך טוב, על כל פנים. תודה. שאלה אפשר עוד שאלה? אני מתנצל, אני חייב אבל פשוט אין לנו הרבה זמן, אז אני אבקש מיפה נפתלי מצרי, יכולה גם לעלות למרקע עם השאלה שלה? יפה איתנו? איתמר, אני יש לי זמן, אחרי שהרקת לי את מנוחת הצהריים, יש לי זמן. תודה. יפה, אם יפה לא כאן, אז בינתיים, רנין, את איתנו? כן. רנין, שלום לך, מר אלי אמיר. אהלן, שלום. אהלן. רציתי לשאול אותך, קודם כל, אם אתה בתור סופר, אתה כותב סודות, אתה כותב... כמו שאמרת, אתה כותב באופן שהוא ספונטני, ואתה חוזר וקורא את עצמך, זה לא משהו שמגיע עם השראה, ואתה חושב על השראות או משהו כזה. אז אם אתה לפעמים חוזר אחורה וכותב כמה דברים שהם דברי אמת, ומוחק אותם,
ואתה לא רוצה שידעו? זאת שאלה אחת. שתיים, האם היית הולך וקורא כרגע ספר של סופר ערבי שכתב בעברית, ואיך אתה מסתכל על זה בעיניים שלך? קודם כל, יש דברים שאני כותב ואני מגלה שהם קיצוניים מדי, אני מודה שאני ממתן אותם. תראי, החוכמה שהקורא יזהה איתך, ואם אתה מכה בו במקוש, בנבוט, העניין שלו ייפסק בך. אז גם כשכואב לך מאוד, אתה צריך להביע את הכאב בצורה כזאת שהוא יוכל להכיל אותו. זה אחד. דבר שני, אני מאוד מאוד רואה את התופעה הזאת שהערבים כותבים בעברית, כי זה אחד ההישגים הכי גדולים שלהם ושלנו. מפני שתראי, אין מה לעשות, אמנם זה שני העמים האלה הם עמים יריבים, בגלל הבעיה הפלסטינית שלא פתורה. אבל תראי, הסופרים הכי גדולים בעיראק, היהודים. אגב, הרומן הראשון שנכתב בעיראק היה הרומן שנכתב על ידי יהודי, שלום דרוויש. ספר הסיפורים הקצרים נכתב על ידי יעקב בלבול. מי כמוך יודעת שהערבים התמחו בשירה לאורך ההיסטוריה. הרומן זה יצירה מאוחרת שבאה בשנות ה-30, בעיקר במצרים, והתפתחה. אז אני רואה, עכשיו אנחנו כתבנו בערבית. אז פה שסופר, שפלסטיני ישראלי או ערבי ישראלי יכתוב בעברית החגיגה, ואני אקרא אותו, אני קראתי מה שנכתב, קראתי את אמיל חביבי, קראתי את, איך קוראים לו? אנטון שמאס. אנטון שמאס, בהחלט, סופרים מהמדרגה הראשונה, שמאוד אהב. מה? נגיב מחפוז. בוודאי, אבל הוא מצרי, שני אלה הם ישראלים, מה שאני הזכרתי קודם. ואני שמח לקרוא אותם, אני גם שמח לראות ולדעת את נקודת המבט שלהם עלינו. איך אנחנו נראים להם? אני היום מיעוט רוב בישראל, השולט, בעל הבית. אבל אני הייתי פעם מיעוט, ובעל הבית היה מוסלם שם, כן? אז היום אני רוצה לראות איך אנחנו נראים ביניהם, ואני רוצה לומר לך שדרך הספרות הישראלים, אנחנו ודאי עושים טעויות רבות עם הערבים בישראל, ואנחנו לא לומדים ערבית. ולא מכירים את התרבות שלהם. אז לכבודך אני אגלה לחשוד. אני כותב עכשיו רומן שמככבת בו הזמרת אום כלתום. וואו. וואו, באמת וואו. באמת וואו. כן. ודרך השירה שלה, ודרך הסיפור עליה ועל אישיותה, אני מקווה לפתוח צוהר לקורא הישראלי לחברה הערבית, שיראה מי זאת הייתה הזמרת הזאת, מי היו המשוררים הענקים שכתבו לה, מי היו הקומפוזיטורים, הבאך והבטהובן של העולם המוסלמי או של העולם הערבי במצרים, מי הייתה החברה במצרים בארצות ערב שיריצה אותה, ושידעו לעזאזל השכנוזים, אל תגיד להם, כן? שהם לא ברו את אללה, שהם לא ברו את העולם, שקדמו להם אחרים, ושיש ערבים שהם שכנים שלהם, שגם הם, יש להם תרבות גדולה, בשפה עשירה, ביכולת הבאה, במוזיקה אדירה, בזמרות שיכולות להתחרות במריה קלאס ואחרים. כי זאת היא גם במובן מסוים, אני לא כותב את הספר הזה מתוך שליחות, כי אי אפשר לכתוב רומנים, 7-8 שנים מתוך שליחות, אתה תשתגע. אני כותב מתוך אהבה לאום כלתום ולמוזיקה הערבית, ואני אומר, מה המזרח אירופאים האלה או הסברים מכירים מהעולם הזה? כלום! אולי אני אעורר בהם שקרנות. את מבינה אותי, חביבתי? כן, תודה רבה. תודה, תודה. זה לכבודה גיליתי לכם איזה ספר אני כותב עכשיו. אין לי כיף.
אלי, אני הייתי מאוד שמחה שתגיד לנו את התאריך שנעשה השקה. My darling, בבוא העת, תדעי, בינתיים כל הוצאות הספרים מושבתות, לא מוצאים ספרים, החנויות סגורות. בכל אופן, ההשקה הראשונה היא תהיה בבר אילן. אפשר לסחוט את זה ממך? לסחוט? לא, אני אשמח לבוא, מה הבעיה? לא, זה, זהו, זה מה שהשגנו, בסדר. אוקיי. מעולה, תודה. טוב, אז... אני אשמח לשאול. רגע, מה השם הסטודנטי שנברא קודם? רנין. בתנאי שרנין תבוא. רנין תבוא ורנין כותבת. רנין כתבה ספר בעברית. בחייך. כן, רנין כתבה ספר בעברית. השנה בלי נדר היא תגמור את התואר והיא תרשם לכתיבה יוצרת. איזה, אז בואו תקשיבי, תשלחי לי את הספר שלה. רנין. תודה. איתמר, אני אתן לך כתובת. בסדר. ושהיא תשלח לי את הספר. נהדר, יופי. אני אשמח לקרוא. תודה רבה, כבוד. כל פעם שאני מדבר איתך, אלי, אני אביא איתי את רנין, ואז תגלה לי עוד סודות. נכון. יופי. אפשר לשאול? יפה, שאלה אחרונה, יפה, כי דילגנו עליי קודם, ואנחנו זמננו עוד מעט לאותם. כן, בבקשה. טוב, אז אני ממש אשאל בקצרה שתי שאלות שממש מסקרנות אותי. אחת זה לגבי הזהות. פעם הייתה לנו שיחת טלפון, ניסיתי להזמין אותך למשהו אחר ולא הצלחתי, ושאלתי אותך איך אתה רואה את עצמך, ואמרת לי, יהודי ערבי, ומאוד כעסת על ההכללה הזאת של עדות המזרח כמקשה אחת. והסברת לי למה יש הבדלים וזה לא נכון כל הגישה. הייתי רוצה לשמוע האם זה שם, האם זה נמצא, ושאלה אחרת, לפני שאתה כותב ספר, האם לפני שאתה כותב ספר, יש לך בראש את התקציר ואת הדמויות, או שהן נבראות תוך כדי כתיבה? הדמויות, מוכרחה להיות לי דמות אחת, או שתיים מול העיניים. אוקיי. ושאר הדמויות הולכות ומתווספות, תוך כדי הכתיבה, ויש מלחמה ביניהן, כמובן. מי תתפוס מקום יותר גדול ליד השולחן, מי יהיה תפקיד יותר חשוב וכדומה. השאלה הראשונה לא הבנתי, שכעסתי, נכון, על זה ששמים אותנו בסל אחד. היהודים מארצות האסלאם שונים אחד מהשני. לא דומה יהודי מתוניסיה, ליהודים מעיראק, אין מה לעשות, או ממצרים, או מסוריה. בעיראק עצמה היו 130 אלף יהודים, אבל היו יהודים בבגדד, שהיו שונים מהיהודים של מוסול, בירת הצפון, ושונים מבסרה, בירת הדרום, ושונים מהיהודים בארביל ובמקומות אחרים. יש שונות, או ארזו אותנו בחבילה אחת, גירוש היהודים מארצות ערב ואיראן, יחרב בית קום. מה זה הדבר הזה? תתנו לנו את הכבוד המגיע לנו. למה אתם מכתיבים לנו? מי שם אתכם? אני, הניואנסים האלה של הגלויות שבאו מהמזרח, ובתוכם הם מאוד מאוד חשובים. הם מבדילים בינך, יש לך שיער מטולטל, ויש לי קרחת. אז זה שני עולמות שונים. אז הם מבדילים אותנו אחד מהשני, ואני רוצה שיראו את כל הצבעים והגוונים. אוקיי, ואתה יהודי ערבי? אני יהודי בן תרבות ערבית. אוקיי. אין מה לדבר. יצא יסמין במצרים, והמצרים אהבו את זה מאוד, יצאו 3 או 4 מהדורות מהספר, הספר הצליח מאוד, עורר רעש גדול שם, והספר הגיע לראשי השלטון, למובארק, נג'יב מחפוז עם הספר ביד, גדולי הסופרים שם, עניין אותם מאוד לקרוא אותו. ושאלו אותי באחת ההזדמנויות, אתה בן ערב, אתה בן ערב, יעני אתה ערבי. אמרתי, נכון, אני יהודי, ציוני, ישראלי, אבל בן התרבות הערבית. גדלתי בתוך התרבות הערבית, הוספתי להם השנים את התרבות המערבית ואת מה שנוצר במדינת ישראל. כי היום האדם הוא רב תרבותי.
הוא לא בעל תרבות אחת, הוא רב תרבותי. העולם היום פתוח. אלי יקר. תודה, תודה, תודה. אנחנו מאוד מאוד מודים לך על השיחה היפה והמרגשת הזאת. אני, היות שזמננו תם, אז אני חייב פה לסיים את, את האירוע, למרות שמי שירצה אחר כך אולי להישאר לשאול עוד שאלות, הוא מוזמן. די, די. אני מודה לכם ואני מקווה שניפגש יחד גם במפגשים הבאים, יש לנו את הפגישות הבאות עם יוצרים נוספים, עם ארז ביטון בעזרת השם ואחרים. תודה, תודה לכם. רק עוד מילה לאלי. אלי, עוד מילה אחת, אנחנו לא רק מודים לך, אנחנו אוהבים אותך מאוד ואוהבים את הספרים שלך, ואני מאחלת לך אריכות ימים ובריאות ושמחה, ושתכתוב ושאנחנו נזכה בעוד ספרים כל כך יפים ונוגעים. אז באמת כל טוב לך. שפתיים יישק, ותודה רבה לך, ותודה לאיתמר, ותודה לקהל הקדוש, שיאזין לנו בסבלנות כזאת. ואנחנו נתראה בספר הבא, הבטחתי. בוודאי, בוודאי, אנחנו לא נשכח. הרבה בריאות. תודה.